ואני עושה את דרכי לעיירה, מרחק של כשני קילומטר בריצה. נתקע, נופל, נחבל, רס הלאה. השביל נובמבר חוגגים בברית המועצות את יום המהפכה. מאוחר בלילה, שיקורים ברחובות, אווירת חג. אני לא מתקשה למצוא את רחוב לנין, מספר 6. שם אמורה להימצא משפחתי. ואני מוצא את הבית. ואישה שעומדת בחלון הבית, שאני מזהה אותה בוודאות שזאת לא אמי, מפנה אותי אל החלק האחורי של הבית, כשאני שואל איכן גרה פה משפחת סבירסקי. אני מדבר רוסית. היידיש נשכחה ממני כליל. הלבוש שלי הוא כשל גוי. יהודים גם אז התלבשו קצת יותר טוב כנראה. כשל גוי אני. מעיל צמר גפן קצר, מכנסיים של צמר גפן. מגפיים, כובע. ואני הולך לחלק האחורי של הבית, דופק על הדלת, פותח אותה, אומר שלום. ועיניי רואות שולחן ארוך. אני מזהה את אבא ואת אמא. אני מזהה את חיילי בצרנוצקי, בת עיירה שנמצאת עם משפחתי, ועוד אורח או שניים. אני מזהה את אחיי ואת אחיותיי. אחי זונדלה, שהיה בן שנה כשנפרדתי ממנו, הוא אתה בן 4. ואני רואה אותו ישן במיטה קטנה. אבא אומר לאמא שתיגש ותשאל את האורח מה רצונו. אמא ניגשת אליי, מבקשת מהן לשבת, ואני אינני מסוגל לדבר אליה. מעבר לשלום שאמרתי ברוסית, המילים נתקעו בפי. פשוט הייתי ללא שום יכולת דיבור. ואמא שיבה אותי על ספה, אני מתיישב, שואלת אותי אם יכולה לכבד אותי במשקה, ואני לא מסוגל לענות. פתאום אחי הצעיר, הקטן, קם ממיטתו וצועק, מאיר הגיע. קם, רואה אורח חדש, הוא לא ידע מי אני, אבל ידעו שאני אמור להגיע. הם לא הכירו אותי. הוא אינסטינקטיבית צעק מאיר הגיע. ואז אמא הורידה לי את הכובע, והיא זיהתה מיד, זה היה הסימן, סימן ההיכר שלי, הסימן בצד הימני של המצח שנשאר מבעיטת סוס כשהייתי ילד. היא זיהתה את המקום, את הסימן, והיא נתנה צעקה מהירקה והתעלפה. כמה מהומה כמובן,
התרגשות, חיבוקים, דמעות, נשיקות. כעבור שעה קלה, לאחר שרחצו אותי והלבישו אותי כבן אדם, ישבתי לראשונה מאז 1942 יחד עם בני ביתי הקרובים האהובים, שבת אחים יחד, וחגגנו את המפגש ההיסטורי בינינו.